יאללה ריקי, איזה אלופה. שלום. היא רגילה מה המצב מכינה משולה? הדרכה על עץ החרוב. אדון משולם, אני יכול לדבר איתך עוד חצי שעה או שזה דחוף? למה? מהספר של מאיר שלם? אפשר עוד חצי שעה? אתה צריך את המיקרופון? תודה רבה. הכל טוב. למה? זה מעניין אותנו דווקא. אדון משולם. שלחת למי? אימא'לה שלנו אהובה ויקרה. הסתננו כאן בין השבילים. לקרב את המיקרופון, לא שומעים. הסתננו כאן בין השבילים כדי להתחיל ולברך ולהרעיף עלייך קצת משבחך. יש משהו בשביל הזה שהוא כל כך עד אימא'לה שלנו. הכל מתארגן בקלי קלות. מה הבעיה? מחברים אנשים למקומות יפים וצועדים שמחים ועולזים. כוחות החיים שלך שאוהבים ונותנים ונהנים ומחברים ויוצאים לצעוד בדרך. את עולה עליות מתונות ותלולות, יודעת ליהנות מהנוף ולהיות המדריכה של כולנו, לתת יד והרבה יותר מיד לכל אחד בשביל שלו ובדרך שלו. להיות ילדים שלך זה להיות מורעפים מנתינה ואהבה, לדבר לפחות פעמיים ביום בטלפון, ובעיקר להרגיש אותך איתנו ולדעת שתמיד תהיי שם אוהבת, מעניקה כל כולך בכוחות, באופטימיות ובשכל הכי ישר. שלום מחברת. את נותנת ונותנת ושומרת על האני המיוחד שלך. יודעת להיות הסבתא הכי מפנקת ומשתוללת, בשנייה הופכת להיות ילדה ומעיזה להשתגע יותר מכולנו. אימא'לה שלנו, בתוך הירוק היפה הזה אנחנו מברכים אותך בכל הטוב שיש בעולם, בבריאות, בכוחות כמו שאת מבקשת, שכל מה שיש בך רק יפרה וירבה, שתרבי נחת ממך, מכל הרגעים היפים שיהיו לך ושהשם יזמן לך, מהאהבות שלך, מהיוזמות מלאות החיות והכיף, מהחברים הטובים ומהצאצאים שלך שאוהבים אותך בכל העולם. בכל?